עלינו על הגג, עלינו על הגג, אני וגיא, וראינו את המטס. זו הברכה של הצוות האווירובטי שבכל שנה עובר מעל ערי ישראל. מדהים, כבר שנה מדהים. עבר מעל בתי החולים ברחבי הארץ. הצוות חולק בשמיים מעל 24 מוקדים, זאת בהצדעה לצוותים הרפואיים והמאמץ שלהם במשבר הקורונה. גם בקליפורניה גם טקס כל...